תגיד, כמה זמן לוקח לצאת מפה לכביש? הרבה זמן. זה יכול לשבת טוב. תושבי כפר תבור לא מצליחים להשתלב בתנועה המוליכה מהבית לכביש. פה לחמים, מפה לחמים. פשוט אין להם סיכוי. זה בגלל שאחד הכבישים המרכזיים של ישראל, מהסוענים שבהם, עובר להם בדיוק באמצע המושבה, ואין רמזור ואין מישהו שיעצור. הוא יכול להכין ההשתלבות? 20 דקות עד שנכנסים. אני אכוון בשבילכם את המכונית, שנייה. אני אעזור לכם. בואו, יש לכם עוד. סבו. לשם. זהו, סידרנו. אתה גם יכול לעבור. תורה, הוא מצפצף, הוא לא יעצור. בעצם זה מלכודת מוות. הייתה פה אישה שנפצעה קשה. כאן היה לנו פעם עובד מועצה שגינן את המדשאה פה, יש פה מדרכה לצורך העניין להולכי רגל. גיננו את הגנן. שבוע שעבר עברה פה מסעית, והופ, נהג המסעית, על המדרכה, על השביל, ורק בנס לא היה פה גם הולך רגל. השלט של הרלב"ד לא שרד את זה. לא שרד את הכביש. מאז שאני ילד, אני כל הזמן שומע עוד שנייה מזיזים את הכביש. לא עושים פה כיכר תנועה, כי מזיזים את הכביש. אל תעשו פה, יש פה כל מיני תוכניות למסחר, לזה לא עושים שום דבר, כי תכף מזיזים את הכביש. נכון. אז אנחנו מחכים שעוד מעט תזיזו את הכביש. לכביש שאמורים להזיז קוראים 65, והמקטע שראיתם הוא רק אחד מהחלקים המדממים שלו. שיהיה לנו בהצלחה. בהחלט, דרך מעניינת. יש עוד חלקים מסוכנים כאלה, בין צומת גולני לאפולה. בכל יום נעות כאן על הכביש 30,000 מכוניות מתפרסות על פני כ-20 קילומטרים בסך הכל. כביש מהיר, בהגדרה שלו, אין בו מעבר חצייה. הוא כביש עם נתיב אחד, הוא כביש מפותל, הוא מוזן מכל המרחב הזה. רק לפני כמה שבועות היה התנגשות נוראי בין מסעית לטנדר. רמס אותו, הרג אותו לגמרי, פירק אותו לגמרי. שנת 2021 טרם הסתיימה, וכבר היו כאן 29 תאונות. רק מ-2018 ועד 2020 היו 104 תאונות, שני הרוגים, 276 פצועים, בהם 21 קשה. אי אפשר לשכוח את הרגע שבישרו לנו. יש לה שלושה ילדים גדולים, שגדולים יותר, היו בני 16, 14 ו-10, ואז נולדו התאומים. כשהם היו בני חודשיים וחצי, קרתה התאונה. אוי. קשה. אני 20 שנה, פעמיים בשבוע בבית העלמין. 20 שנה. למה אני מתגעגע? למילה אחת. אבוש. כל אחד מהאנשים שהתכנסו בבית של שרה איבד מישהו על הכביש הזה. שוטרים לא נתנו לי לגשת אליו. אמרתי, למה? כי הוא איננו. והנה פצוע חדש מכביש 65 הקטן שלי. מה קרה? מה? הוא נפצע בכביש 65 לפני שלושה חודשים. מה? אגן שבור, שיקום. ארוך. ארוך. לא היה לי לברוח שמאל, ימינה, לא היה לי לאן לברוח. חוץ מליצוק אלוהים, זה לא היה לי מה לעשות שם. בום, שמעתי את הבום. מה רצית להגיד? אנחנו לא אזרחים סוג זין. עשינו צבא, עושים מילואים, משרתים במתמיד, ושום דבר. מתנדבים במד"א, מה שצריך להציל לי את החיים, אף אחד לא מתייחס אליי. אם זה היה בתל אביב, מה היו עושים לנו? אחלה כבישים, לא? מה אתה אומר? פעם לא הייתי בתל אביב. פרובינציה אנחנו. לא יכול להיות ששמו פה תחנה ואי אפשר לחצות את הכביש. לא יכול להיות. מה, את רוצה לעבור? את רוצה לעבור? ננסה. רגע, חכה, תיזהר, חכה. רגע, זה המסוכן שבא מלמעלה. וואי. כי את גם לא רואה. חכה, מפה בא, אנחנו לא יכולים עכשיו. פה, מהר, הופ. ננסה פה את גורלו לחצות את המלכודת מוות הזאתי? זה טירוף. טוב, מה עושים? עכשיו אנחנו צריכים לחזור. בזמן שאנחנו מנסים להבין איך חוצים את הכביש, נציין שמדינת ישראל מודעת מזמן לעומק הבעיה, בעיקר בזכות המשפחות השכולות שדפקו על כל דלת של שר כבר לפני שני עשורים. בשנים הראשונות הייתי נפגש
ממש באופן תדיר, אחת לחודש, אחת לחודשיים, עם בעל תפקיד כזה או אחר. וכל פעם, מה היו אומרים לכם בוועדות האלה? יש לנו כבר תוכניות, יש לנו תקציב, אל תדאגו. אנחנו רואים פה מכתבים משנת, תחילת שנות ה-2000. שר התחבורה, אביגדור ליברמן! 2003! 2003. אדוני היושב ראש הכנסת נכבדה, בתאריך 13 ביולי, 8:30 בערב, כביש 65, אוטובוס עקף על פס לבן ופגע במכונית פרטית שהגיעה מולו. לצערי נהג המכונית הפרטית נהרג כמובן. וגם מ-2007. רק אתמול הייתה תאונה קטלנית בכביש הזה ונהרג בתושב תמרה. אני בטוח שאם נוכל להקצות משאבים לנושא, נוכל לצמצם את מספר הרוגים בכבישים. אנחנו מדברים פה על שנים אחורה. הוועדה סבורה שהתקציב שהוקצה עד היום לטיפול ישיר וממוקד בבטיחות בדרכים אינו מספיק. הוועדה רואה בטיפול הממוקד במוקדי סיכון, מקומות שירו בהם תאונות. ועדת הכלכלה 2016. מה קרה? קלאוי. מה זה קלאוי? כלום. ואם נוסעי כל רכב שעולים על הכביש מתפללים לפני, תראו מה קורה בגזרת הולכי הרגל. למשל כאן, בקיבוץ בית קשת, יש תחנות אוטובוס שהוקמו לאורך כביש 65, אבל אין מעברי חצייה עליהן או מהן. מה יעשו הקשישים מהקיבוץ? אני פנינה פלמן, חברת קיבוץ בית קשת, בת 76. נסו אתם לחצות כביש כזה, בגיל 76 עם מקל. אני כבר נפרדתי מכולם, אם יקרה לי משהו היום בצומת. חס וחלילה. בכל פעם שפנינה מגיעה מכיוון אפולה, היא לא יכולה לרדת בתחנה ממול הבית ולחצות את הכביש, כי אין מעבר חצייה. אז פנינה נאלצת להמשיך עם האוטובוס עוד 10 קילומטרים עד לצומת גולני. שלום לך. שם יש לה מעבר חצייה. בשלב הזה היא תגיע לתחנה החדשה. טוב, ופה מחכים. תשלם כסף על אוטובוס נוסף, שיוריד אותה בצד של הבית שלה בקיבוץ בית קשת. עוד 14 קילומטר ועוד 10 שקלים, אבל החיים שלי יותר חשובים לי. לפני כ4 שנים נרשמה פריצת דרך, וסוף סוף משרד התחבורה הכניס לתוכנית העבודה את המקטעים המסוכנים מכביש 65. העלות שלו היא 1.2 מיליארד שקלים, שזה הרבה כסף. ונכנס לתוך התוכנית. הוא נכנס כולו לתוך תוכנית החומש, לפני שנה הוא יצא. רגע, הוא נכנס, איך הוא יצא? נכון, זו השאלה. למרות הקונסנזואליות שהייתה בפגישות האלו, והסכמה מקיר לקיר, בסוף מישהו מוחק שורה אחת ושם שורה אחרת בסדר עדיפות הטיפולי של משרד התחבורה. כדי לשפץ את הכביש ולהוסיף לו 4 נתיבים ומעין מחלף שיאפשר מעבר מסודר להולכי רגל, כבר הושקעו 250 מיליון שקלים בתשתית מתאימה. הופקעו קרקעות, אפילו קרטו עצים שעמדו בדרכים. מה שהשתבש במנהל התקין זה שאת צריכה לגייס כוח פוליטי מפלגתי של המפלגה ששייכת לשר בכדי להביא לביצוע של כביש מסוים. וזה לא מה שצריך להיות. זה לא יכול להיות שבגלל שבחבל ארץ מסוים שייכים למפלגה כזו שהיא לא בשלטון, או שהיא לא נושאת כרגע בהגה של הנהגת משרד התחבורה, בכדי שהכביש הזה יתבצע או לא יתבצע. ככה הדברים לא צריכים להתנהל. ובגלל שככה הדברים עובדים מאחורי הקלעים, ראש המועצה עסוק עכשיו בפוליטיקה, או בשאלה איך להשפיע על פוליטיקאים, להכניס להצבעה על התקציב בכנסת את סעיף שיפוץ כביש 65, שהוצא ממנו במכתב של הרגע האחרון. תשמע רגע, לגבי העניין שלנו, אני הרי אמרתי לך שאנחנו מנסים לעבוד במקביל על פגישה עם מרב מיכאלי. הרוגים ומוות כנראה לא מספיקים. אמרתי לו, תקשיב, זה SOS, זה דרמה מטורפת. אני חייב שתחזרי אליהם, להגיד להם שזו פגישה סופר דופר דופר דחופה. הנה יועז. מה קורה אחי? בסדר, מה העניינים ניצן? אופיר, אחי, מה קורה? אני לא רוצה להכניס פה את העניין, אתה יודע, הפוליטי שיש להם עכשיו את מס הבאס וכזה, עזוב. אני באמת רוצה להאמין ולראות איך אנחנו מחזירים את זה. ביקה? מה העניינים? נלחמים על הכביש. זה חשוב. כן. וממשלת ישראל אומרת, מה שחדר הצפונה? עכשיו אני מבין, רוצים תחבורה ציבורית, רוצים רכבות. זרי, שאת לא תלכי לי פה. ואם אתם זוכרים את הנקודה הקודמת שאליה לקח אותנו ראש המועצה ניצן, בסמוך לצומת בית קשת? אולי צריך לקרוא לעזרה. שם לא הצלחנו לחצות את הכביש בחזרה למכונית שלנו. סליחה, אנחנו רוצים לעבור לכיוון השני. במזל, ברגע האחרון, הגיע במקרה לאזור עזרה. אני חזרתי בגללכם. אין, אתה ראש המועצה. נכון, ראית? איזה, אבל אחרי חלזיתי. באמת בעייתי. צומת צריך באמת לערוך אותה מחדש. תודה רבה. תודה רבה. תודה. מי אמר שאין אנשים טובים באמצע הדרך?
ממשרד התחבורה נמסר בתגובה. על פי תוכנית משרד התחבורה, שדרוג כביש 65 ייבחן עם השלמת השלב השני של התוכנית האסטרטגית לדרכים בעוד חודשים ספורים. עד להשלמתה תוקצבה תוכנית שעיקרה תוספת נתיבי תחבורה ציבורית בין עירונית. באשר למעברי חצייה, תקנות התעבורה קובעות כי אין לסמן מעבר חצייה בכבישים בין עירוניים, אלא אם מוצב בהם רמזור הולכי רגל.